בואו נדבר רגע על חינוך, אבל לא על ציונים, לא על מבחנים. בואו נדבר על חלום. חלום על מערכת חינוך שבאמת רואה כל ילד וילדה ומאמינה בכל הלב בכוח העצום שכבר קיים בתוכם. זה בדיוק הסיפור של החזון החינוכי של העיר נשר. תראו, המשפט הזה הוא בעצם כל הסיפור על רגל אחת. זו לא איזו סיסמה יפה על פוסטר, זאת פילוסופיה שלמה. האמונה הבסיסית אומרת שתפקידנו הוא לא ליצוק את הילדים לתוך איזו תבנית מוכנה מראש, אלא פשוט לתת להם את האדמה, המים והאור כדי שיפרחו, כל אחד בדרך המיוחדת שלו. אוקיי, אז איך חלום כזה הופך למציאות? מאיפה בכלל מתחילים? התשובה היא פשוטה ויפה. הכל מתחיל ונגמר באנשים, בצוותי החינוך. כלומר, העיקרון הראשון והכי חשוב הוא ההשקעה בכוח האנושי. ופה קורה שינוי תפיסתי עמוק. אנחנו כבר לא מדברים על מורה במובן הקלאסי של מישהי שעומדת מול לוח ומעבירה ידע. אנחנו מדברים על מנטורית. דמות שמלווה את הילד במסע שלו גם הלימודי, אבל לא פחות חשוב, הרגשי והחברתי. מישהי שהתפקיד שלה הוא קודם כל לראות את הילד או הילדה שעומדים מולה. וברור שמנטוריות כאלה אי אפשר פשוט לזרוק למים. הן צריכות גב, הן צריכות כלים, וזה בדיוק מה שקורה פה. יש להן יחידת פיתוח מקצועי שמלווה אותן. יש את המשכלה, שזה בעצם מרכז ידע מדהים, גם למורות, גם לתלמידים וגם לקהילה, ויש כאן משהו שהוא פשוט גאוני, קרן יוזמות. כאן אגף החינוך בעצם אומר למורות בשטח, יש לכן רעיון פורץ דרך, קדימה, אנחנו מאחוריכן. זה נותן כוח אדיר. והכוח הזה לא נשאר רק בין הקירות של בית הספר. הוא יוצא החוצה. הוא מחבר את הקהילה כולה סביב בסיס ערכי משותף. הזהות הישראלית החזקה הזאת יוצרת תחושה של שייכות, של מטרה משותפת. כשהקהילה כולה חלק מהחלום, נוצרת פה רשת תמיכה עצומה. אבל אפילו זה לא מספיק, כי מהלך כל כך גדול אי אפשר לעשות לבד. זה מוביל אותנו לעיקרון השני, והוא קריטי להצלחה. הנוסחה הזאת על המסך היא פשוט מבריקה. היא אומרת דבר מאוד פשוט. חינוך הוא עסק של כולם. זו לא רק האחריות של העירייה, זו ברית. כשכל הגורמים החזקים האלה, הרשות, משרד החינוך, האקדמיה וחברות הטכנולוגיה, משלבים כוחות, וואו, השמיים הם באמת הגבול. וכשמדברים על שותפים, תראו על אילו שמות מדובר פה. זה מתחיל כמובן במשרד החינוך, אבל אז נכנסים לתמונה הטכניון, מכללת גורדון, ואפילו ענקיות כמו גוגל ומיקרוסופט. כל אחד מביא לשולחן את המומחיות שלו, את הידע שלו, וכל זה מתרכז למען מטרה אחת, הילדים. זה מראה על חשיבה רחבה ועל הבנה שכדי להצליח חייבים לעבוד ביחד. יופי, אז יש לנו אנשים מעולים ושיתופי פעולה מדהימים. אבל מה הדבק שמחזק את כל חלקי הפאזל האלה יחד? איך מבטיחים שהמסע של הילד במערכת יהיה הגיוני וברור? התשובה היא הרצף החינוכי. תחשבו על זה. מהרגע שילד נכנס לגן ועד שהוא מסיים י"ב, הוא צועד בשביל אחד ברור. הוא פוגש את אותה שפה חינוכית, את אותם ערכים. זה יוצר תחושת ביטחון, עקביות והבנה שיש פה דרך משותפת. ופה יש נקודה ממש חכמה. השפה המשותפת הזאת לא באה כדי ליצור אחידות. בדיוק להפך. היא באה כדי לבנות אמון. היא מאפשרת למערכת להגיד לכל בית ספר, אנחנו סומכים עליכם. תפתחו את הזהות הייחודית שלכם, כי אנחנו יודעים שכולנו צועדים לאותו כיוון ערכי. זה האיזון המדהים בין הביחד ללחות. והעמוד הרביעי והאחרון בחזון הזה נוגע לסביבה עצמה, למקום שבו כל הקסם הזה קורה, כי גם למרחב הפיזי יש תפקיד מכריע. תסתכלו רגע על ההשוואה הזאת. היא מסכמת מהפכה שלמה במשפט. במקום לצפות מהילד להתאים את עצמו לכיתה ולכיסא, אנחנו מתאימים את סביבת הלמידה לצרכים של הילד. זה פשוט משנה את כל כללי המשחק. ואיך זה נראה בשטח? זה נראה כמו כיתות שאפשר לסדר מחדש בכל רגע. זה אומר שלפעמים לומדים ביער, לפעמים על במת תיאטרון. זה אומר שהטכנולוגיה שם כדי לעזור, לא להפריע. והכי חשוב, זה אומר לתת אוטונומיה ואמון למנהלות ולמנהלים, לעצב את יום הלימודים כמו שהם מבינים שנכון לתלמידים שלהם. אז אחרי שראינו את כל העקרונות האלה, קל לחשוב, טוב, זה סיפור יפה שקורה בנשר. אבל המסר הכי עמוק פה הוא שזה לא חייב להישאר רק שם. זאת השראה. כי זאת המטרה הסופית. לא עוד תלמידים שיושבים ומקשיבים באופן פסיבי, אלא בוגרים שיודעים ליזום, לקחת אחריות וללמוד בעצמם. אלה בדיוק הכישורים שהם צריכים לעולם של מחר. ואז כמובן עולה השאלה המתבקשת, נו, איך עושים את זה? מה הסוד? והתשובה היא אולי טיפה מאכזבת, אבל גם מאוד מאוד מעודדת. אין פה שום סוד, יש תוכנית. התוכנית הזו לא נולדה ביום אחד. היא תוצאה של המון מחשבה, של שיתופי פעולה, של הקשבה לשטח, ובעיקר של אמונה אמיתית ובלתי מתפשרת בכוח של החינוך לשנות עתיד.
וזו השורה התחתונה, זה המסר שצריך להדהד מכל הסיפור הזה. מה שקורה בנשר הוא לא נס, הוא הוכחה. הוכחה שעם חזון נכון, שותפים מחויבים והמון אמונה באנשים, השינוי הזה פשוט אפשרי, בכל מקום.